לך בית? תשמע, נשארו לי האחרונות, אני מוכר אותם יקר, כי מלא מבקשים. סבבה, נו, תגיד. אני מוכר לך ב-10, ולמי שבחטא אני מוכר ב-12, סבבה? 10, מה, אני אברון רוטשילד? אתה יודע מה, אל תקנה, יש את מלא שביקשו ממני מחטא, אני מעדיף להרוויח יותר. אבל יש לי 6 פה. אתה יודע מה, תביא, אבל אל תגלה לאף אחד. טוב, נו, ככה. מה היה לך? אנחנו אומרים, תגיד, לך אני מגלה, קוראים גלה לרב. אני יודע,